בוקר טוב, יום שלישי, מסכת קידושין דף עין בית. בגמרא יש לנו סיפור מופלא שמעסיק את הפוסקים בשאלה מה ניתן ללמוד ולהסיק מהסיפור הזה. הגמרא מספרת שכשרבי יהודה הנשיא נפטר, הוא אמר יש עיר כזאת שנקראת הומניה, שכולם אמונים, כלומר אסור להתחתן איתם. יש עיר ששמה מסגריה, וכולם ממזרים. ויש עוד עיר ששמה בירתא דסתיא, שהם התנצרו. כלומר, שהם יתנצרו. ולמה הם יתנצרו? דאקפי פרה בקברי בשבת, היה להם ביבר שגדלו בו דגים, מוצף בדגים בשבת, ואז לו וצדו בו בשבתא, מלכו וצדו אותו בשבת, ושמתינו רבי יחי ברבי יושע בהשתמות. רבי יחי ברבי יושע נידה אותם, על זה שהם עשו את הפעולה הזאת, ולכן הם השתמדו. השאלה הגדולה היא מה הסיפור הזה בא לספר. באה תרומת הדשן, ורצה ללמוד מהסיפור הזה, שאם בני אדם חייבים בנידוי, ואגם על זה שהם צפצפו על דברי חכמים, והגם שאתה מעריך שכתוצאה מהנידוי הזה הבן אדם יצא לתרבות רעה, בכל אופן, אתה לא צריך לעשות את החשבון, א', בגלל שזה לא החשבון שלך, וב', בגלל שאולי אתה צריך לעשות שיקולים של מה זה יעשה לשאר היהודים כאן באזור, ועוד ועוד סיפורים, לא יודע מה ההסבר. אבל למה זה אתה לא צריך לעשות את החשבון? כך כתב תרומת הדשן, והרמה פסק כך להלכה. ואתה זומר, מה פתאום? זה לא עולה על הדעת. הרי כל מה שאני רוצה שהם ישמרו שבת, אני רוצה שהם ישמרו שבת, ואם הם לא ישמרו שבת ויהיו גויים, זה יותר טוב. אז לכן זה לא בא בחשבון. לדעתו, רבי בא להזהיר את השומעים מכל מיני פסולים שיש בבבל, וצריך לראות גם את המקום הזה כמקום שיש בו פסולים, ולכן צריך להתרחק מהם. ומכאן תסיק שכל דבר שרבי אמר ברוח נבואה, אתה צריך להתייחס אליו ברצינות, וממילא אם אתה אכן תדע שהוא אמר על איזה מקום שהם פסולים, אז תיקח את זה ברצינות, למרות שהוא אמר את זה בדרך של נבואה, ולכאורה תגיד שלא צריך, לא צריך להתייחס לזה. אני רוצה להתייחס לעוד גמרא מאוד מאוד מעניינת. הוא אמר רבי שבבבל יש מקום שנקרא אקרא דאגמא, יש שם יהודי בשם עדה בר אהבה, והיום הזה הוא נכנס לבריתו של אברהם אבינו. כלומר ביום שבו הוא מת, רבי יהודה הנשיא מת, הוא נולד. לפי זה רב עדה בר אהבה האריך ימים מאות בשנים. אם נאמר שאכן זה הפירוש, שרב עדה בר אהבה נולד או נכנס לבריתו של אברהם אבינו ביום שבו רבי יהודה הנשיא נפטר. היום נולד רב יהודה דבבל, כלומר היום נולד גם רב יהודה. דמר מר, כשמת רבי עקיבא נולד רבי, כשמת רבי נולד רב יהודה, כשמת רב יהודה נולד רבא, כשמת רבא נולד רבשי. כלומר, אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מותיר אותנו לבד. לעולם, כל פעם כשמישהו גדול נפטר, הקדוש ברוך הוא דואג לחלופה. יש כאן איזו אמירה מאוד מעניינת. מדוע צריך להגיד לנו שהקדוש ברוך הוא דואג לכך שיהיה מישהו אחר? המהר"ל אומר שזה מעיד על תכונתו של הצדיק. הצדיק הוא שייך לעולם הנצח. ומכיוון שהוא שייך לעולם הנצח, אז מילה הוא לא יכול להסתלק מן העולם עד שנולד צדיק מותו.
זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שעולה מתוך המארי אנגל, שכתוב בגמרא שקודם שאדם מת, כבר נולד מי שיהיה ממונה על ביתו. מכיוון שהצדיקים הם משפיעים טוב על כלל ישראל, והם מלמדים זכות על כלל ישראל, ומגינים על עם ישראל, אז תמיד שצדיק מסתכל,